וגם בצפת. וגם בצפת, מה קבע שם? הם לא יכולים ללכת לבית כנסת ביום שבת, אבל אנחנו עכשיו יכולים לעשות את זה. שלום. שלום, היי. מה נשמע? היי. קר, קר מאוד. מה חדש עמך תפילה? מה חדש? אני טסה לישראל שבוע הבא. היי, יופי. כן. לכמה זמן? 10 ימים, לא הרבה. זה לא הרבה, אבל זה טוב כן, להיות שם. יותר טוב מכלום. כן. אני מקווה שאני יכולה לנסוע, אבל אי אפשר עכשיו עם מה גם אני. שקרה עם המלחמה וכל זה. כן, זה... ויש לי חדשות עצובה מאוד. הנכד שלי, החבר הטוב שלו, הם היו בצבא ביחד, ועכשיו הם יכולים ללכת לאוניברסיטי בר אילן, והם גרים ביחד, אבל החבר שלו עכשיו בצבא, והוא מת אתמול. אוה, אני מצטערת לשמוע. 20, כן, 23 שנים, וזה קשה לי, זה כמו בן שלי, בטח. כל האנשים שנהרגו ומתים זה כמו משפחה שלי. אני עצובה מאוד, נורא מאוד. זה באמת מאוד עצוב. כן, אבל אני לא יודעת מה לעשות. אם אני יכולה לעשות יותר טוב וללכת לנסוע לישראל לעזור, אני מוכרחה ללכת, אבל אין מקום בשבילי עכשיו. נכון. אחרי זה, בעזרת השם, אני תבואי, נכון? תבואי, אני אבוא. יבוא, וזה בעזרת השם יהיה יותר טוב. יש הרבה עבודה לעשות עם האנשים שנהרגו ועם המשפחות, וזה קשה מאוד. אבל זה נכון. כמו משפחה שלי, זה כמו אותו דבר, אני עצובה מאוד, ואני חושבת כל הזמן על האנשים והאימהות כל המשפחה וכל החברים בכל ישראל. כן, אני חושבת שלהיות רחוק זה אפילו יותר קשה. כן, זה קשה מאוד, כי אבל אין את ההרגשה של הביחד. כן, בישראל אבל יש חדשות אנשים... טובות, יש נכד שגרה בדרום אפריקה, הוא נוסע ביום חמישי בשבוע שעבר לישראל, איך קוראים פרוגרם? תוכנית. תוכנית 8 חודשים, והוא עכשיו בתל אביב. וזה היה נחמד לו לבקר את הדודים שלו. הוא לא רואה אותם הרבה זמן, וכל המשפחה, אחד בגוש, אחד בחריש, אבל זה היה נחמד מאוד לו. וזה חדשות טובות, ואני שמחה מאוד שהוא שם והוא לומד עברית והכל. יופי, לגמרי. תודה. תודה ששיתפת אותנו. אני רואה שיש פה מספיק אנשים. We have enough people, so I'm gonna put the preview. We can hear you. Alisa here with, Shalom, Alisa here with a recorded introduction, which is going to be short this time because we don't need a long one. But in spite of it being short, I still want to say thank you to you all just in one short slide. Thank you for being here. Thank you for being part of Practice Project. And thank you for, you know, thank you for learning Hebrew. It's so amazing and incredible seeing you all guys learning Hebrew. Now the usual slides, a slide to remind you to mute your mic as a courtesy to other learners.
and especially in a big group. In smaller groups, it may be not relevant. Here is something that I forget to say, and many new students or those who consider joining are asking me, but yes, you will have three groups in each lesson. Yes, each lesson. After this introduction, the teachers are going to send you links in the chat to groups, to different level groups, beginner, intermediate, and advanced. Now, if you're a new learner, you may be asking yourself, how do I know which group to join? Just try them. Just try them. Try going in any group you want and see if you feel comfortable with this level, and you also can feel free to go out and check other groups. It's okay. It's not a disruption. You're not disturbing a lesson. You can. It's part of the deal, part of the game. We all know that you can join the group and leave the group in the middle, and it's okay. Once you feel comfortable, of course, stay. Of course, and this is a usual slide. This speaking practice project, it is a speaking practice. It's not a course. It has a different purpose. The purpose is for you not to teach you things that would may happen occasionally, but the main purpose is to give you the opportunity to practice what you have learned before in other frameworks and textbooks and courses or whatever. This practice project has, unlike courses, it has no curriculum. The meetings are not building upon each other. Each meeting is isolated. They're not connected. And this project has no homework. For curriculum, for homework, for more content or structured content, you go to thehebrewhub.com. Be sure to be subscribed and you'll get announcements of the new courses that start. Most of you already do. Another regular reminder, I must say that we are recording our meetings for the that benefits other learners as well. So your learning process and your progress is something that other learners can find useful and they are learning from as well. So again, thank you, by the way, for agreeing to be recorded and posted publicly in WhatsApp, on YouTube and WhatsApp. And last thing to remind you that my teachers are also giving private lessons. I do not keep my teachers reserved to practice project, to the Hebrew Hub in general. Any Hebrew Hub teacher is open to giving private lessons, and I'm welcoming it. And for the Hebrew Hub provides group lessons. For private lessons, contact your teacher directly. And this is the end of the very short introduction, and I'm wishing you an amazing and wonderful lesson. Please enjoy and keep learning Hebrew. Okay. אז זה המסמך. This is our first time sending the link for this talk. Of course, I recommend you to open that just in case that you're gonna want to change. I don't know, something gonna happen, and you don't want again to get to the main room. For ask for the link. Okay, so today the intermediate are gonna be with Uma. We start with the beginning. We do it with Tiferet. And the intermediate with Reuma. And advance with me. Stay here. So you can see you have also the passcode that it's Hebrew. Stay here. That is all. Anybody have question? Anyone? Ryuma, intermediate, hi, So you can, I think Ryuma already gone. Can. But yeah. You can see the links that I tell you, it's also say which teacher where. Okay, אז שיש your name, מישהו יש שאלות, you are welcome to stay and I will try to answer you. שיעור נעים תפארת,
The room, I think it's gone already. Thanks, Yomai. Tada. Okay. Oh, we have a really small group of mitkadmim. Nechmad, nechmad. Yofi, yoter zman bishvilachen ledaber. אז let me just close some stuff. Okay. אז אנחנו היום אני חושבת, כן, אלנה, יש לך שאלה? כל רגע אני יכולה להתעלם, כי אני באמצע עבודה בעצם, ועכשיו פשוט אין שיחה, אז אני איתכם, אבל... אנחנו לא נגיד כלום. אם אני... בסדר. אם אני אלך, זהו. תודה על ההתראה. כן. אוקיי, אז היום, אני חושבת שזה היום, ט"ו בשבט, ולמי שיודע, בוא נראה, אני חושבת שזה היום, רגע, אני צריכה לבדוק. בוא נראה. לא, זה לא היום. לא, לא, oh, sorry. We have like a, like a, אנחנו באלף בשבט, I think. So we end we have time. But זה החודש הזה, זה החודש הזה. כן. ובואו נקרא מה זה ט"ו בשבט למקרה שאתם לא יודעים, או למקרה שאתם יודעים קצת. ואז נדבר קצת. אבל בואו נקרא קודם. מי רוצה לקרוא? אני יכולה. יאללה. אז את יכולה להתחיל פה. ט"ו בשבט, מבשר. מבשר. מבשר, התחלה של שנה חדשה לפירות האילון. מצוין. מה זה מבשר, גיא? לבשר. לא יודעת. אז... לבשר, כן, אני חושבת שזה, לא יודעת אם זה תרגום ישיר, אני אבדוק כשאני לא אגיד לכם סתם. לא, הוא לא מוצא לי את זה. זה כמו to announce something. כמו העיר על יד ירושלים, מבשרת. כן, מבשרת ציון, נכון. ציון זה שם, זה עוד שם לירושלים. אז יכול להיות שזה משם, שהיא מבשרת, כאילו היא בדרך לירושלים לבשר. רגע, אני רוצה לראות... It's like to break the news, you know? Okay. Okay, מבשר התחלה של שנה חדשה לפירות האילן. עד פה בסדר? מה האילן? זו שאלה טובה. מה זה אילן? It's a kind of a tree. זה, it's not a kind of a tree. It's a, זה מילה נרדפת. It's another word. Another word for a tree? כן? Any tree? כן. Okay, I thought it was a cedar tree or a special tree. יש את אלון, יש את אלון. Oh, דומה. Okay. אבל אילן, אילן זה שם אחר לעץ. בדרך כלל אנחנו משתמשים בעץ. אנשים לא יגידו אילן. אבל בואי תמשיכי לקרוא, דוריס. רגע, בואי... מי רוצה לנסות לתרגם את המשפט הזה?
זה לא חייב להיות ממש מדויק. אני אעשה. כן. המשפט הראשון, כן? כן. ט"ו בשבט announces the start of the new year of fruit trees. Yeah, מצוין. ודוריס, את יכולה להמשיך? ראש השנה לאילנות נקבע בחודש שבט. מצוין. אז ראש השנה, it's like the new year, כן? כמו שיש לנו ראש השנה הרגיל, של, הוא בספטמבר. אז זה לאילנות וזה אומר לעצים. נקבע בחודש שבט. נקבע, מה זה אומר נקבע? Set. Yeah, זה מהמילה לקבוע, כן? או להיקבע, יותר נכון. להיקבע, כן? כן. לקבוע so זה יותר... To set. He set in this date. בחודש שבט. זה כמו לקבוע, כן? את קובעת עם חברה למשל. אז פה זה נקבע, כן, זה אוקיי, ג'סי, אתה רוצה להמשיך לקרוא מפה? חודש שבו העצים מהרשים את פריחתם? פריחתם. פריחתם? מה זה פריחתם? מי יכול לנסות ל... Their fruits. אז איזה מילה יש לנו פה, תראו? יש לנו פי רש ריח. פי ריח. פרח. בלומין. Yeah, בלומין. מצוין. הם מחדשים את פריחתם. They are renew. They are blooming. כן, ובוא תמשיך פה. ואת הבשלת פרותיהם. הבשלת פירותיהם. הבשלת עם... כן. הבשלת. הבשלת. פירותיהם. Ripe fruit. אז הבשלת, מה זה אומר הבשלת פירותיהם? Ripening. אני אצטרך לסמוך עליכם כי אני לא יודעת את זה באנגלית. אבל כן, זה שהם נהיים בעצם... הם נהיים מוכנים, כן? הם נהיים כבר... הם מבשילים, הם כבר מוכנים. אוקיי, אתה יכול להמשיך פה, בבקשה. אני? כן. ט"ו בשבט הוא היום הקבוע את... הקובע את סיומה של שנה אחת ואת תהילה של שנה אחרת. מצוין. קובע? מה זה אומר שהוא קובע? Fixed or set, the same. Yeah, he's set the ending, סיומה, the ending, הסיום של, כן, סיומה של שנה אחת, ותחילתה. The start of the next year. The other year, כן. מצוין. ניקול, את רוצה לקרוא? אוקיי, יום זה הוא נקודת ציון שעל פיה קבועים קובעים את מניין שנות הפרי והברשת תרומות ומאשרות. אוקיי, הפרשת תרומות ומעשרות it's something מהתורה, לא נתחיל לדבר על זה, כי אני גם לא כזה יודעת, אז לא משנה. אבל אתם יכולים לנחש מה זה, גם אם אתם לא יודעים, מה זה מניין, לפי הקונטקסט? מניין שנות הפרי. 10 שנים. זה מספר, כן. מניין זה מספר. עשר שנים של שנות הפרי ש... אז מניין זה מילה אחרת להגיד מספר. מספר שנות הפרי, מניין שנות הפרי. כן. מניין, את מדברת בגלל תפילה, שבמניין, קוראים ל... בתפילה צריך 10 אנשים וקוראים לזה מניין, אבל זה מגיע מפה,
כי זה בעצם מספר של אנשים מסוים. זהו. מניין זה מספר, נכון? כן, כן. אוקיי. את יכולת לחזור? כן, בטח. אני לא הבנתי כל המשפט. נכון, לא עברתי בהתחלה, סורי. יום זה הוא נקודת ציון. נקודת ציון? כן, so ציון it's mention. Like you are mentioned. So it's a point of mention, I will say. I don't know if we can translate it literally. בוא נבדוק. נקודת ציון. Landmark? Make sense? Landmark. אז הוא נקודת ציון שעל פיה, like according to her, שעל פיה, שלפיה, קובעים, they are setting, את מניין שנות הפרי. The number of the year of the fruit. ועושים משהו עם הפרשות ותרומות. לא ניכנס לזה. כן, זו הייתה רק התחלה שנבין מה זה בכלל. ט"ו בשבט. מה? שלוש מילות. So like I said, we're not gonna get into that. It's from the, it's something in the Torah. It's a mitzvah. We're not gonna get into it. If you're interested, I can copy that and put in the chat, and you can look after that. It's not. Okay. אלנה, את רוצה לקרוא את זה? הברושות? הברוש. ברוש, this is the... כן, כן. הברוש, כן. זה, אני אראה את זה. כן, כן, כן. הברוש נזכר בתנ"ך כעץ חסום. חסון. חסום. חסון? חסון? יתן? חסון, it's like גבוה. Strong, yeah? It's mean like he's strong and healthy, חזק, הוא בריא. כן. חסום זה strong? זה משהו שהוא, זה מישהו שהוא חזק ובריא, כן? אם אנחנו נדע, סטורטי, זה אומר לי בגוגל, אני לא יודעת אם זה המילה. פה זה אומר לי את זה. סטורטי, אוקיי. אז בואו נשים את זה אפילו פה, חסון. אז הוא חסון. כן, את יכולה להמשיך? זה נעלם. לא רואים. פה? לא רואים. עכשיו רואים? חסון? ומה זה? איתן. איתן. איתן זה שם אחר ל... זה א' כזה? בשבילי זה נראה כמו קרוס. איקס. איקס. כן, נראה כמו איקס. אני... כן, נראה קצת מוזר. איתן זה מילה אחרת להגיד חזק. יש הרבה אנשים שקוראים להם איתן בארץ. איתן. איתן זה מילה אחרת לחזק. וגבוה. מעולה. אוקיי. בואי תקראי את זה בבקשה. מתי הרגשת בעץ? מתי הרגשת
הצלחה. מתי הרגשת הצלחה, חסון, חסון חזק, וביצוע מטלה. כן, מה זה ביצוע מטלה? לבצע, it's to do, מטלה, it's assignment, אוקיי? ביצוע מטלה? Okay. It's to do like when you are doing assignment. לבצע זה לעשות. זה אותו דבר. זה גם event, כן? זה גם מה? Event, ביצוע. Event it's אירוע. No, more like מבצע. אה, מבצע, כן, נכון. מבצע. מבצע זה יכול להיות, כן, זה יכול להיות... או דיסקאונט, או שזה יכול להיות מבצע צבאי, like military. כן. לבצע מטלה, משימה, או אתגר כלשהו. אוקיי. אז מתי הרגשת הצלחה? When you felt, מה זה הצלחה? Or success. Successful זה מצליח. It's when you are the adjective, yeah? When you describe. הצלחה, it's the noun, success. Okay. חסון. אמרנו כבר מה זה? Sterling. Sturdy. חזק. Strong. בביצוע מטלה. So when you are doing some assignment or a task. או משימה. כן, מטלה. I think מטלה it's the task more, ומשימה it's more assignment or... the opposite, משהו כזה. Yeah, משימה, I think, is a mission. It can be, אבל בעברית זה גם, אני אשתמש במשימה. כשאני אדבר על assignment, אני אדבר על משימה. Okay. זה יכול להיות גם mission, אבל זה גם יכול להיות משימה. כן, משימה לשיעורי בית. Like assignment for homework or something. או אתגר, מה זה אתגר? Or challenge. Challenge. Mm-hmm. כלשהו. מה זה כלשהו? More איזשהו. What is it? More איזשהו. Anything. Yeah, like anything. It's like כל, and we have like, you know, like משהו, as כלשהו. Like, in general. אז מי רוצה לשתף? Who want to share? מתי הוא הרגיש הצלחה, חסון, חזק בביצוע מטלה, או משימה, או כל אתגר כלשהו. כל יום בשבילי בעבודה זה איזשהו אתגר שאני לא יודעת על מה מדובר, ואני צריכה להבין ולתרגם בקושי, בשני סופות. זה כל יום. ואת מרגישה אבל הצלחה שאת מצליחה לעשות את זה. פחות או יותר. אוקיי, תודה. עם השנים יותר מפחות, כן, ניסיון. מי עוד רוצה לשתף? אני אנסה לחשוב על עצמי. שאת יכולה לתרגם, היה לך אבל פעם ספציפית שאמרת לעצמך, וואו. אני מבינה את זה, או... Like you had a one time specific time that you had like, wow, I need doing that. No, okay. Oh, אנחנו משעממים. משעממת? Boring? משעממים. לא, אתם לא משעממים. זה קשה, זה קשה לדבר על עצמך. כן. אני חושבת שאני מרגישה הצלחה אחרי החדר כושר. תמיד. תמיד, כן.
במיוחד כשאני לא רוצה ללכת. אני מרגישה איפה אחרי זה. לא חזקה. לא חזקה. Okay. Let's see what we have more here. אז את הגעת לארץ? לא, אני נוסעת ב-20 לחודש. יופי. הבת שלי תחזור לארץ בשבוע הבא. אני לא כל כך שמחה. לא, את מפחדת? את מפחדת שכשהיא נוסעת? לא, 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 לא. אני לא מפחדת. אני עצובה כי אני הולכת להתגעגע. להתגעגע, כן, כן. וזה קשה. כן. אז... אז את צריכה לנסוע לבקר אותה. כן, אני יודעת, אבל זה לא הדבר... זה קשה, זה קשה, כן. כן, כן, כן. מה היא תעשה שם? בשבוע הבא. מה היא הולכת לעשות בארץ? שירות לאומי. כן, כן, היא התחילה עם זה... אני מקווה קרוב, כי הכל הפסקנו בגלל המלחמה, ועכשיו אני חושבת היא צריכה להתחיל. איפה היא עושה שירות לאומי? אני לא יודעת בדיוק, כי כשהיא תחזור, היא... למצוא, פאנס אאוט. היא תמצא, כן. כן, כן, היא תמצא. אוקיי, בוא נעשה את הכרטיסים האלה. וכן, אולי זה יותר יזרום. יזרום, לזרום it's to flow. And בעברית אנחנו אומרים like when something is more flowing. אז אולי זה יותר יזרום. And, ואתם תדברו יותר. אוקיי, אז הסתכלו על העץ, ויש פה 4 שאלות. אתם יכולים לבחור על מה אתם רוצים לענות. יש לנו פה מישהו... אנדי, אתה פה? אנדי? דוריס, את רוצה לקרוא את זה? איפה התחלתי את השנה? ואת זה? איפה? איפה אני היום? למה? למה? אז איפה התחלתי את השנה? Where I start the year? איפה אני היום? למה? כן, פה את יכולה לקרוא? לאן אני שואף להגיע? לשאוף it's to... אוקיי, אני כן. To... I have the word, I just have to difficult to put it out. לשאוף... to inspire, where you inspire to be. ומה לא הייתי רוצה שישתנה? What I didn't want to change. אבל בוא נתחיל מפשוט להגיד מי אנחנו על העץ. מי רוצה להתחיל? יש לנו פה מספרים, אני לא יודעת אם אתם רואים אותם. ג'סי, מי אתה פה על העץ? אני מספר אחד. מספר אחד, מי זה מספר אחד? זה הכי למעלה? אוקיי. אז
איפה התחלת את השם, איזה שאתה רוצה לענות, מה אתה רוצה לענות, או להגיד משהו אחר, זה גם בסדר. אני? כן. איזה שאלות? יש לנו כאן את השאלות, איפה התחלתי את השנה? איפה אני היום ולמה? לאן אני שואף להגיע? מה לא הייתי רוצה שישתנה? או שאתם סתם יכולים להסביר למה אתם האיש שבחרתם. You can just explain why you this. So you have the question לעזור לכם, to help you, אבל אתם יכולים גם סתם לדבר. כן, אני לא יוכל לבחור אחד שלהם. למה אתה מרגיש מספר אחד? לא, רק צחקתי, אבל אתמול בלילה, בשבוע שעבר, הליפתי את האינטרנט שלי, וראיתי ביצים, רווחים. רווחים. כן, אני רואה חפץ למעלה במספר היטים. יש לך בעיה עם האינטרנט. לא, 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 הפוך מן בעיה. יש שיפור. שיפור, אוקיי. שיפור מאוד גדול, כן. אז התחלת את השנה עם אינטרנט לא טוב. סליחה? התחלת את השנה עם אינטרנט לא טוב. You start the year with a bad internet. לא, לא, לא. המספר מברכים לאתר אינטרנט שלי היה באמצע השנה. אבל בשבוע שעבר ראיתי שיפור גדול. ניקול, מה איתך? איזה מספר? אני חושבת, אני מספר 19. 19, פה. למה 19? כי זה המצב עכשיו. אני יושבת בדיכאון ורוצה לישון. אוקיי. אז סיפרת לנו איפה את היום, איך התחלת את השנה? אני? כן, איך התחלת את השנה? היום את בדיכאון, ולמה בעצם, אבל? בגלל המצב. כן, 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 כן. כן, אני לא רוצה שהבת שלי תעזור. תטוס, אוקיי. כן. לאן את שואפת? Where are you inspired to להגיע, to arrive? 11. ל-11, אוקיי, איפה 11? אני רוצה לטפוס. לטפוס? לטפס. לטפס, כן. בשנה שעברה, בדצמבר, עברתי ניתוח על היד. ביד, נעברתי ניתוח ביד. ביד, ועכשיו אני רוצה לטפס. כן, ומשתמשת את היד שלי. ולהשתמש ביד שלי. להשתמש, כן, כן. ביד שלי, מצויד. ונראה לי שאני יודעת את התשובה, אבל מה לא היית רוצה שישתנה? הבת שלי, אני לא, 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 לא באמת, אני רוצה שהיא תלך, זה יותר טוב, אבל כלום, אני מצוין, אוקיי. תודה, דוריס, מה איתך? אני 15. 15, איפה 15? פה, וואו. נראה כיף. אז איפה, למה את 15?
אני בפנסיה, לא צריכה לעבוד יותר, רק להנות. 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 וזה נראה כיף להיות בנדנדה. ולאן את שואפת להגיע? אותו דבר, אותו מקום. אז מה לא היית רוצה שישתנה? שום דבר. שום דבר, אוקיי. מצוין. אוקיי, יש פה עוד איזה. במה, זו שאלה מעניינת. במה, בואי ניקול תקראי לנו את השאלה הזאת. במה המשפחה שלי שונא משפחות אחרות? שונה ממשפחות אחרות. אז אני אעשה ככה שנראה אחד את השני. אז מה, במה המשפחה שלכם שונה ממשפחות אחרות? אני יכולה להגיד שאנחנו משפחה מאוד גדולה. יש לי 9 אחים ואחיות. 9? כן. כן, אז זה שונה. אז למי את שואלת? כולם, מי שרוצה להגיד. יש לי משפחה קטנה, יש לי שתי בנות עם נכד אחד. בן 16, ולא יהיו יותר נכדים. זהו, סגרו את ה... סגרו את המפעל? סגרו את הבסטה או המפעל. את המה? בסטה, you can say. בסטה, it's like the, you know, in the shop in the street, כמו דוכן, or something like that, in the market. בשוק יש בסטות. I think it's from Arabic, I will guess. Oh, okay. נשמע ככה. אני... I feel I have difficult to activate you today. אז על מה אתם רוצים לדבר? זה שעות קשות. זה שעות קשות, אוקיי. מה עשית היום, ניקול? היום הלכתי לחדר כושר, והלכתי לפיזיו. איך קוראים פיזיו בעברית? אני לא יודעת. פיזיותרפיה. אותו דבר. וזהו. כלום מיוחד. שום דבר מיוחד. שום דבר. כן, לא אומרים כלום מיוחד, שום דבר מיוחד. כן. בשבוע הבא אני אתחיל לעבוד. תחזרי לעבוד. כן, כן. כי עכשיו כולם, לא כולם, הרבה אנשים בחופש, הילדים חוזרים לבית הספר בשבוע הבא. הם היו פה חזרו בשבוע. הם עדיין צריכים עדיין בחופש. כן, כן, כן. הבנתי. אוקיי. כולכם הייתם פה, היה לכם חופשה לאחרונה? יש לי חופשה כל הזמן. כל הזמן, אבל עם המשפחה או משהו? כי יש, היה חופשת חורף כזאת עם החגים. כן, רק שבוע בין יום, בין חג המולד ושנה חדשה. ועשיתם משהו מיוחד, המשפחה? לא. וג'סי, מה איתך?
אני מצטער, לא שמעתי, יש הרבה בניינים על הגג עוד פעם היום. בניינים? Construction? יש בנייה, בונים, הבנתי. אוקיי, so this is the problem. הבנתי. טוב, מה נעשה, מה נעשה? בואו נקרא שיר. אם אתם לא... רגע, אולי יש לי משהו יותר טוב. אוקיי. דוריס, את רוצה לקרוא? כן. עץ אדם, נועם חורב, אמר פעם מישהו החם. I just want to clarify, רק להבהיר, זה השם השיר, וזה השם של מי שכתב אותו. אוקיי, יופי. אמר פעם מישהו החם, ואלה דומים עץ ואדם. לתרגם או להמשיך? תתרגמי, כן, בבקשה. אוקיי. Somebody once, a wise man once said, wow, a person and a tree are similar. פרפקט. אוקיי. את יכולה להמשיך. אם תחתוך גזע עץ לרוחבו, תוכל לגלות את כל מה שבו. If you cut, what's geza? Geza is this part of the tree. Oh, the trunk. The trunk, כן. אז זה הגזה. Okay. לרוחבו. Trunk. To its width? כן, לרוחב שלו. זה רוחב ושלו, יש לנו את הוו, כן? אם הייתי רוצה להגיד הרוחב שלי, הייתי אומרת רוחבי. הרוחב שלך, רוחבך. אז פה זה רוחבו. You will be able to discover all that's inside. מצוין. ממשיך? כן. להבין את ליבו, to understand its heart. ולראות את עומס שנותיו. And to see, you know, it's עומס, but it's, so it's years. Like, מה? Load? לא שמעתי. L-O-A-D, load? Load. כן, זה כמו עומס, זה כמו busy, כמו load, something שהוא עם הרבה. Loaded, כן, I will say loaded. Of its years? כן, לראות כמה השנים שלו היו בעצם
כמה היה בתוכם. Like in the year, how much it was loaded this year. You know, how much he did and stuff like that. It don't make sense? Not for a tree. Maybe the quantity of its ears, you can tell by the rings and the trunk. Yeah, of course, it's a poem, כן, זה שיר. אז כן, אז פה מדברים על עץ, אבל כן, רוצים לעשות את זה אחר כך. אז כן, להבין כמה שנים יש לו. Yeah. טבעות, it's rings and rings. שככה סופרים את העץ. אוקיי, now Nicole, maybe you can read us. כי אם כל שנה העומס גדל, העץ פורש in a pin. ענפיו. כאיש מתפלל. ענפים זה זה. It's a branch. ענפים branches. כן, זה היום תראו את הציורים שלי. אז זה הענפים שלנו. אז כי אם כל שנה העומס גדל. אנחנו אומרים עומס, גם אני יכולה להגיד שהחיים שלי עמוסים. Like they are loaded, כן? אם אני רוצה להגיד שאני מאוד עסוקה, אני אגיד אני עמוסה. זה אומר שיש עליי יותר מדי. I have too many things that I need to do. אז העומס גדל. את יכולה לנסות לתרגם את זה, ניקול? Because with every year, the load grows. העץ פורס ענפיו. אני לא יודעת מה זה, the tree, I don't know. פורס, אז לפרוס זה התנועה הזאת, שהוא בעצם נפרס על שטח גדול, כן? Spread out. Okay. כי איש מתפלל, like a person praying. כן, כי איש מתפלל. ומצמיח, קליפה, כדי קליפה. קליפה. קליפה זה כמו shell. Okay, what's the first word? מצמיח? לצמוח, it's to grow. כדי שאוכל לעמוד. ברוכות בגשמים. בגשמים. In the rain. וצליח לשרוד. זה קשה בסדר. יצליח לשרוד. לשרוד זה? מישהו יודע? To survive, מצוין. אז הוא מצמיח קליפה, he's growing a shelf, כדי שיוכל לעמוד, so that he be able to stand ברוחות, בגשמים, ויצליח לשרוד. יצליח, it's mean like be succeed, we will succeed. לשרוד, to survive. מעולה. תודה, ניקול. זה לא טקסט קל, אז אל תרגישי לא טוב. צריכה להרגיש טוב, כי קראת אותו. ג'סי, כן, אתה יכול לקרוא? הרעש לא טוב, אוקיי. אוקיי. זה בסדר, זה בסדר. אז ניקול או דוריס, מישהי מכם רוצה להמשיך? וכך גם אדם לפחות משתדל להקיף את עצמו טבעות של ברזל. אוקיי. And so also a man at least tries to להקיף. להקיף it's to surround himself
Wait, I need to see that. To surround himself with the rings, with rings of iron. Mm-hmm. לעמוד שם. זה לא נשמע כל כך חיובי, כן? I have to say. That sounds so positive. כן, לעמוד שם. לעמוד שם יציב מול כל כאביו בימים הקשים שיבואו עליו. To stand there and יציב is to overcome. יציב it's stable. Stable. Mm-hmm. To be stable opposite all of the pains and his hard. Pain. כן, יש לנו פה כאביו, כאבים שלו. His pain in the difficult days that will come to him. מצוין. ניקול, את רוצה להמשיך? לפעמים גם קורה שמיליון תבעות לא יכולו לעצור מבול של דמעות. אוקיי, את רוצה לנסות לתרגם רגע? Well, sometimes also correct cold happening kore it's like ma kore what happened happened like that a million tabaot tabaot rings we saw before ring. Yeah, no, they can't stop mabul in, mabul it's from the Bible something about the tears I don't know. Okay, flood, a flood. Oh. A flood. A flood of okay. Tears. Mabul shel dmaot, ken. It's a ze bitui be'ivrit she'anachnu mishtamshim be'mabul. Ken? Mabul ze me'a efshar la'agid al geshem, ken? Ze me'a tanach, aval gam mishtamshim beze kshemedabrim al dmaot she'rotzim la'agid she'bukhim harbe. The flood לא בתנך, קוראים פלאד? יש, מבול זה היה עם נוח. עם נוח, עם הטבע שלו. כן, נוח, you know what I'm talking about? כן, כן, כן. אז המילה משם, the word is from there. But I'm saying, and the word for flood today, you don't use... כן, אז אם אני רוצה להגיד... זה כשאני ארצה להגיד שיש גשם מאוד חזק בחוץ, כן? זה בדרך כלל כדי להדגיש שיש גשם מאוד כבד, מאוד חזק בחוץ. אז אני אגיד מבול, כן? איך אומרים מבול אמיתי בעברית? לא, כשיטפון אפשר להגיד? זה גם שיטפון, מבול. אני אכתוב בצ'אט שיטפון. שיטפון. תהלה, את גם יכולת לכותב קשר לשיר הזה? זה לא קישור, זה תמונה שמישהו שלח לי, אני יכולה לשלוח לכם את התמונה. I'm going to send you the picture. Let's see. I can do this. Copy. Paste. הנה. התמונה בצ'אט. Okay. ניקול, תמשיכי בבקשה. Oh, no. רגע, הנה. לא, לא, אנחנו לא פה, אנחנו פה. ובחורף. ובחורף הקר אין לו שום רגע חם, ואז הוא נשבר גם. אוקיי, בוא נעצור, נבין את זה. So in the winter. The cold winter. The cold winter. אין לי שום רגע חם. There's nothing. He doesn't have any moments or hot any moments. Hot moment, Ken.
ככה אני מרגישה עכשיו. And then he breaks. Yeah, he's breaking, like, of course, זה לא literally, זה מדובר על ה... איך שהוא מרגיש, כן? Mm-hmm. מרגיש שהוא נשבר. Also the tree of the person. גם העץ, גם האדם. מה אתם חושבים על השיר? יפה. מסכימים? אבל ניסיתי לתפוס את התמונה ולא יכלתי. זה בצ'אט. כן, אני רואה... אבל אני אשלח את זה גם בוואטסאפ? אני מצאתי איך לעשות. אני ניסיתי בהתחל... אני חושבת שפשוט צריך ללחוץ על התמונה, ואז זה נפתח. אבל אני גם אשלח בוואטסאפ למקרה שתרצו. לא, אם if you hover על התמונה והנקוד שלוש על הימה, יש לירד. מה? שלוש נקודות ולהוריד, הבנתי. אם לוחצים על שלוש נקודות, חבר'ה, אתם יכולים להוריד את התמונה. You don't like the picture. כן, אז אני מסכימה עם השיר, כן. אנחנו מנסים לשים לעצמנו טבעות או חומות, like walls, להישאר חזקים. אבל לפעמים זה... אם מנסים יותר מדי זמן, זה... יכולים להישבר. מישהו רוצה להוסיף משהו? להגיד עוד משהו? אוקיי. אז אנחנו נסיים. תודה רבה. בשמחה. תודה רבה. ואנחנו כן נתראה בפעם אחרת. ביי ביי, להתראות. ביי. תודה.